מה המצב חברים? היום אנחנו בסרטון חדש בערוץ, והיום אני אסביר לכם איך לשנות קבוצה בפוקימון גו. קודם כל, אתם צריכים להיכנס לאתר הזה, שכמובן אני אשים את הקישור של האתר בדסקריפשן, והאמת היא שהתהליך מאוד קל וקצר ודי פשוט. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אתם צריכים לשים את האימייל שלכם שבו אתם נכנסתם לפוקימון גו, שבעצם זה החשבון גוגל. וכאן אתם צריכים לרשום את הנימוק מאיזה קבוצה לאיזה קבוצה אתם רוצים לעבור ולמה. ואני סתם נתנתי כאן נימוק דוגמה שאני רוצה בעצם לעבור מהקבוצה אינסטינקט לקבוצה מיסטיק, כי כל החברים שלי בקבוצה של מיסטיק. אם אתם מעוניינים בנימוק הזה, אז אני גם אשים אותו בדסקריפשן. אם אתם מעוניינים בנימוק הזה, אז אתם יכולים להעתיק אותו ולשים אותו פה. או שאתם יכולים גם לשנות את בעצם השמות של הקבוצה. אוקיי. כאן כמובן אתם צריכים לשים את הניקניים של השחקן שלכם. עכשיו הגענו לחלק הזה שבעצם אתם צריכים לבחור אם יש לכם אנדרואיד או iOS. וכאן אתם צריכים עכשיו לבחור את הגרסה של האנדרואיד שלכם. כאן אתם צריכים לבחור את השם של החברה של הטלפון שלכם. וכאן אתם צריכים לבחור בעצם את הסדרה של הטלפון שלכם. כמו שלי יש LG, אז רשמתי LG G3. וכאן אתם צריכים לרשום את הגרסה של הפוקימון. כרגע זה 0.33.0. אבל אתם יכולים בעצם לראות גם את הסרטון הזה בעוד כמה זמן אחרי שאני העליתי את הסרטון ליוטיוב. אז גם מן הסתם, גם כשהזמן עובר, אז גם הגרסה של הפוקימון בטח גם השתנתה. אז אתם צריכים קודם כל להיכנס לפוקימון גו, אם אתם רוצים לדעת את הגרסה של הפוקימון העדכנית שלכם. אתם נכנסים לפוקימון גו, נכנסים לסטינגס, ואז אתם יכולים לראות את הגרסה בעצם של הפוקימון גו. כדי לדעת גם מה הגרסה שלכם באנדרואיד, אתם צריכים להיכנס להגדרות, להיכנס להודעות הטלפון, ואז אתם נכנסים למידע התוכנה. ואז מראים לכם את הגרסה של האנדרואיד שלכם. אוקיי, וכאן כמובן שאתם צריכים ללחוץ ולעשות V. וגם פה צריכים לעשות V כדי לסמן שאתם לא רובוט. אוקיי. וכמובן שצריכים ללחוץ על Submit. עכשיו, ייקח לפי דעתי שבוע עד שבעצם ישתנה לכם הקבוצה. וזהו, זה הכל. אם אהבתם אז תנו לייק, ואם אתם עדיין לא נרשמתם אז תעשו סאב, וזה הכל. אז יאללה, ביי!